כ-8,000 יהודים ממתינים בגונדר ובאדיס אבבה שבאתיופיה ולא יכולים לעלות לישראל. רובם חיים במחנות פליטים כבר עשרות שנים, ללא חיבור למים וחשמל, מנותקים מבני משפחתם בארץ וממתינים שהממשלה תקיים את הבטחתם מ-2015 לעלותם לארץ. תקילו הרגע, שלום, לילה טוב. שלום, לילה טוב. סבתך, בת ה-99, נמצאת עדיין באתיופיה, מחכה לעלות לישראל. נכון. באיזה תנאים היא חיה שם? תנאים מאוד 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 קשים, היא ב-99, היא לא יכולה לתפקד. היא חיה לבד כבר כמה חודשים, 8 חודשים מאז שהבת שלה, שהייתה גרה איתה, עלתה. מאותו רגע היא בוכה, היא בודדה. אין לה לא ילדים ולא נכדים, ואין לה, אחותה גרה פה. כי כולכם עליתם בעצם לארץ. נכון, כולם. יש לה, עוד פעם אני מציין, יש לה 5 ילדים. אחד מהם נפטר לפני 2 שנים. Mm-hmm. את הבשורה הזאת היא קיבלה דרך טלפון. התקשרו אליה, המשפחה פה, אמרו לה, הבן שלה נפטר. כן. מנותקת, לא מנותקת לחלוטין. מנותקת וגם לגמרי. וגם גרה במחנה פליטים. נכון. מה זה אומר? היא לא יכולה, היא לא צעירה שיכולה ללכת לבקר, לא יודע מה, גם לכל מיני יהודים שנמצאים בודדים במקומות מבודדים. Mm-hmm. היא נמצאת בתוך הבית, היא לא יכולה לזוז, היא מנותקת מהמציאות, היא לא יודעת מה קורה. מה שכואב, אני כאילו, קשה לי כבר לדבר עם אנשים, שהיא מספרת שהבן שלה שמת, שהיא לא ראתה אותו 25 שנה. Mm-hmm. 25 שנה היא לא ראתה אותו, והוא נפטר, בלי לראות אותה. והיא כל כך בדיכאון. כן, תקילו, מה התשובות שאתם מקבלים מהמדינה לדבר הזה? מהמדינה עכשיו אין לנו שום דבר. אנחנו, כל פעם אמרו לנו שהיא תעלי, תעלי, אבל היא לא, שום דבר לא זז, רק הבטחות. למה? מה הסיבה? מה הסיבה? אין, לא, אין, מטעמי דת, מטעמי תקציב, מה התשובה שאתם מקבלים? עכשיו אני יודע שהם מדברים על תקציב, שאין מספיק תקציב. הממשלה החליטה להעלות את כל שיר יהודי אתיופיה, שנמצאים באדיס ובגונדר, 8,000 יהודים, והם לא מבצעים את ההחלטה שלהם. מבחינה פורמלית, איזה תהליך צריך לעבור? צריך לעבור תהליך גיור, אתה צריך להראות מסמכים, מה הבעיה? הם חקרו. רוב האנשים שנמצאים שם, אז הדרגה הראשונה שלהם נמצאים פה, שזה הילד שם, אבא ואחים, וכולם נמצאים פה. אני לא יודע, והאחים שלהם משרתים פה, ואחר אחד שם הבודד. אני לא יודע איך ממשלת ישראל, איך היא ישנה בלילות. באמת שאני לא יודע. כשאתה בעצם עלית עם האחים שלך, שירתת, כולכם שירתתם בצבא. נכון. ואתם לא מקבלים את הדבר הכי בסיסי של להביא את סבתא לארץ. כלום, כלום, כלום. אני, האחים שלי גם, אח שלי הגדול, והחיות שלי, ואח שלי גם, כולם שירתו את המדינה, ו... השתתפנו בכל מיני מבצעים, והמדינה היא לא נותנת יד. אנחנו מבקשים להביא את הקרובים שלנו, אם זה אח או אחות, רוצים לאחד את המשפחות. אני קרוע מסבתא שלי כבר 19 שנים. היא נמצאת באדיס 20 שנה. 20 שנה עם המדינה. למה היא צריכה להמתין? למה? אם זה היה מאירופה, ישר היו עולים. לא היו צריכים בכלל לעבור את כל התהליך הזה. למה? אז אתה אומר שבעצם מדובר פה בגזענות, נכון. כי אנחנו רואים שיש מבצעי ענק להעלות לכאן יהודים מארצות הברית, נכון, יהודים מאירופה, נכון. מקבנותים לזה תקציבים, אז מדובר בגזענות. נכון, זה מדובר בגזענות שהממשלה לא מעלה, לא מתייחסת אפילו. עכשיו, בתקציב של 2018-2019 אפילו לא דנו בזה. לא חשבו להכניס את זה. זה אפילו לא נמצא על סדר היום. ואיך לא. באמת נראים החיים של סבתא שלך ושל הקהילה היהודית שם באתיופיה? מאוד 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 קשה. שכל יום, כל יום מישהו נפטר. כל יום. כן. הם אומרים, הנה עוד אחד, עוד יהודי נפטר. כאילו אין מקום גם בבית קברות שם, אין מקום איפה לקבור אותם. נותר רק לזרוק אותם. כן. זה כאילו, הממשלת ישראל לא עושה כלום. הם מצליחים בכלל לקיים שם אורח חיים יהודי במחנות האלו? זה קשה מאוד. זה קשה. התנאים שם מאוד מאוד קשים. אם זה הסחירות, אם זה להסתובב ברחוב, זה שום דבר לא בטוח. שום דבר לא בטוח. עובר שם אחד עם כיפה, זה, או שזורקים לי איזה הערה, לא במקום, או שמרביצים להם. זה לא,
כלומר, גם שם, גם שם יש אנטישמיות, שאגב, אנחנו לא מדברים עליה בכלל כאן בארץ. אני רוצה לשאול אותך, תקילו, רק בשבוע שעבר ביקר שם נשיא המדינה, ראובן ריבלין, אגב, ביקור ראשון של הנשיא באתיופיה, אתה רואה איזשהו קצה חוט לאופטימיות, סימן לאופטימיות, כי הוא אמר שהוא הולך לטפל בעניין הזה. אני יודע ש... ינסה בכל מקרה. אני יודע שבוודאות שהוא ביקר, והוא יבטיח להם, הוא יעזור, ואני לא רואה שום דבר שזז. שום דבר לא ראיתי, לא מדברים על זה אפילו, שלא יודע. גם השרה הילד שקד הייתה שם לפני למעלה משבוע, 10 ימים, וגם היא פגשה שם את הקהילה היהודית. נכון, נכון. אבל לא רואים שום דבר. זה בפועל אנחנו רוצים שהממשלה שתזיז את העניינים, שתזיז את העניינים. כמה נשאר? 8,000? נו, שככל שמעכבים, נולדים עוד ילדים ומתים וזה, זה לא, אני לא מבין למה. אתם עם המשפחה שלכם ממשיכים לנסוע לסבתא, נכון? עושים שם משמרות איתה. נכון, עושים משמרות. אני לא יודע מתי אני אטוס, אבל האבא שלי ואחותי, אוטוטו הם צריכים לטוס, לבקר, עושים משמרות כל אחד לתקופה של חודש. זה לא נסיעה של 5 דקות, זה טיסה, שזה מנותקים מהמשפחה. תקופה של חודש, עוזרים לה, קצת מרגיעים אותה, היא בוכה כל יום. כל יום היא מנותקת מאחותה, מהילדים שלה, מהנינים שלה, מקרובים, מכל אחד שהייתה קרובה אליי, היא מנותקת לגמרי. כן. תחשבו שסבתא שלהם הייתה מנותקת, היא בחיים, אבל אתם לא רואים אותה. אני ששירתתי, שכל החברים שלי אומרים, טוב, אני הולך לדודה, אני הולך לסבתא שלי, אני הייתי שותק, הייתי שותק, אין לי לאן ללכת. אין לי לאן ללכת. כן, תקילו, הרגע, אנחנו באמת נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הקורא הלב הזה, אני ממש מקווה שהדבר הזה יוסדר בהקדם. אני רוצה להגיד משהו. כן. אני, שמי תקילו, למי שלא ראה בכמה תוכניות, אני אזרח ישראלי, אני מבקש ודורש מראש הממשלה לבצע את ההחלטה שלו, משר הפנים ושרי ישראל. אני מבקש ומתחנן שיעלו אותם מיד. מיד, לא לעכב את זה, לא למשוך את הזמן, כן, לא למשוך. כן, אישה בת 99, תקילו, הרגע, תודה רבה לך. תודה לך.